אחד, עסקן תום אנג'ינגר פולונסקי עם פטריון. קצת על עצמי, אני בן 25 מכפר חיים שבישראל. אני עושה קפואר כבר 15 שנים, והקפואר הם כל חיי, אפילו הפרנסה שלי. התחלתי עם הפרויקט הזה של קפואר הלייף לפני חצי שנה. התחלתי כי היה לי רצון להנגיש את המתנות שיש לקפואר לתת לכולם. בעצם, מה שקפואר נתנה לי, אני רוצה להעביר הלאה. פטריון היא פלטפורמה שבה אפשר לתמוך ביוצרים מכל התחומים. בשביל שיוכלו ליצור עוד דברים מדהימים שילמדו אותנו, ייתנו לנו השראה, או פשוט יגרמו לנו לצחוק. זאת פלטפורמה שמשנה את המשחק בנוגע למסוגלות של יוצרים להתקיים ממה שהם הכי טובים בו, מה שהם הכי אוהבים לעשות. נושא שהוא כידוע לכולם מאוד מאוד בעייתי. האתר יאפשר לכם לתמוך בקפוארה לייף פר סרטון. אתם יכולים לבחור מבין הסכומים השונים שאותם תשלמו פר וידאו שאני מפרסם. אני מתכוון לפרסם פעם או פעמיים בשבוע. בנוסף, יש לכם אפשרות להגביל את הסכום החודשי. לדוגמה, שלא יעלה מעל $20, לא משנה כמה וידאוים שחררתי. לפי הסכום שתבחרו, תוכלו לקבל גישה מיוחדת לדברים כמו שידורים חיים, לתומכים בלבד, או גישה מוקדמת לסרטונים, ככה שתוכלו לצפות בסרטונים לפני כולם. ובעזרתכם, אני אוכל להמשיך לעשות את מה שאני אוהב, למען הקפוארה ולמען אוהבי הקפוארה. תמכו והצטרפו למשפחת קפוארה לייף. תודה רבה מקרב לב. תום.